הרגש, גיא? זוועות. אני עדיין מתאוששת מכל מה שקרה, אבל אני חזקה. האם יש קשר בין ההתנגשויות אל וג' המחזמר? תראה, אנחנו עדיין לא יודעים את כל הפרטים, אבל אני נותנת למשטרה לעשות את עבודתה נאמנה. אני רק יכולה להגיד לך שחד משמעית כן. תודה. בתקופת השבי, אני לא איבדתי את המוזה שלי. נמלטת זאת בלדה שכתבתי, כשלא ידעתי אם יצא מהחור הזה, הראה אור יום, אלך שוב לקוסמטיקאית, כמו כל שאר בני האדם. לפנות את הדרך, אין מה לראות כאן. ההצגה חייבת להימשך. תודה רבה. תודה רבה. גיא שלי, אני אפילו לא ידעתי שחטפו אותך. אני הייתי בהסגר. מה הם עשו לך, חיות? איך את? אני בסדר. אני עברתי חוויה קשה, מזעזעת. אני מפורקת, שבורה, רמוסה. אבל אני בטוחה שמכאן אני רק יכולה לצמוח. ספרי לנו מה קרה שם. תגידו לי, אין לכם שום גבולות? אתם לא רואים פה שהבחורה בתמיה מאה? אמן. תניחו. לנו. באמת. לא, נילי, אני אסלק אותם תוך שנייה. קדימה, לכו הביתה. בן! מדינת ישראל התפללה עבורי כשהייתי בשבי. ובזכות התפילות שלכם, הצלחתי לקבל את הכוח להימלט. אני רוצה לנצל את הבמה ולפנות למעריצים שלי, בארץ ובעולם, ולהגיד לכולכם תודה. החטיפה הזאת היא שלכם, בדיוק כמו שהיא שלי.